רוצה להזמין את מירב חמי, פסיכולוגית ומרצה לשעבר באוניברסיטת חיפה, מפתחת מבחנים תעסוקתיים ומנהלת התוכן של לוגיפס, לדבר על יושרה תעסוקתית בעידן האינטרנט. טוב, בוקר טוב לכולם, שמי מירב, אני פסיכולוגית ומנהלת המקצועית של מערכת לוגיפס, לאבחון פסיכוטכני ממוחשב, וככה סיימנו את הפאנל בלדבר על האמון בין משאבי האנוש לבין ועד העובדים, והאמון הזה הוא יסוד חשוב בעבודה בכלל, לא רק בין האנשים הספציפיים ככה שדיברנו עליהם, ועל זה אני אדבר ברבע שעה הקרובה. אז יושרה היא באמת מאפיין חשוב בכל עבודה, היא נמצאת כמעט בכל ניתוח עיסוק שאנחנו עושים לכל תפקיד, בערכי ליבה כמעט של כל ארגון. היא מוגדרת כהיצמדות לקוד של ערכי מוסר ומילוי אחר חוקים, נורמות ומדיניות של הארגון. כבר כמה עשורים יש עניין הולך וגובר של ארגונים במה שנקרא CWB, Counterproductive Work Behaviors. מדובר במגוון התנהגויות שבעצם פוגעות בארגון. ההתנהגויות האלה יכולות להיות התנהגויות פליליות, כמו שימוש בסמים, הונאה, מעילה בכספים, ויכולות להיות גם התנהגויות שהן לא פליליות, אבל בעייתיות לארגון, כמו למשל יחסי אנוש בעייתיים, פיזור הבטחות בלי כיסוי ללקוחות וכן הלאה. מדובר בעצם בתופעות ש... רגע... אוקיי. מדובר בתופעות שיכולות להביא לנזקים מאוד מאוד גדולים לארגון, ומחקרים וסקרים מראים שתופעות האלה הן תופעות נפוצות, כשבין שליש לשלושת רבעי מהעובדים עוסקים באיזושהי צורה של CWB. במקרים קיצוניים זה יכול להביא אפילו להתמוטטות של הארגון. ואז ככה באמת השאלה שלנו, איך אנחנו יכולים לנסות להתמודד עם זה, איך אנחנו יכולים לאתר את הדברים האלו מראש. ואחד הכלים שככה פותחו לאורך השנים, מה שנקרא מבחני יושרה, מבחנים שבהם בעצם אנחנו בודקים אנשים, מה מידת היושרה שלהם, מה הסיכוי שהם ינקטו בהתנהגויות CWB ויביאו לנזקים לארגון. אז ככה דוגמה לאיזושהי שאלה מתוך מבחן יושרה, האם אתה אדם צריך להכריע, האם אתה מציית לחוקים, אוהב חידושים. שאלות הן די שקופות, נכון? הגד הראשון מתייחס למידה שבאדם ישר, או בעצם מה הסיכוי שהוא ינקוט בהתנהגויות CWB, והגד השני מתייחס למידה שבו הוא חדשן, עד כמה הוא בעצם יכול להתחבר לטכנולוגיות חדישות וכן הלאה. אז שתי התכונות הן תכונות רצויות בגדול, וההנחה שלנו שאדם יכריע מה מאפיין אותו יותר, האם הוא יותר ישר או יותר חדשן. אז חברת אוג'יליטי ומאת'רס באנגליה, ערכה איזשהו מחקר ובדקה ביוק את הנושא הזה. החברה עוסקת בין היתר בשיווק אינטרנטי, ולכן חדשנות היא תכונה רצויה וחשובה, והם ביקשו מעובדים במסגרת תהליך המיון בעצם לדרג מה מאפיין אותם יותר. אז הם מצאו שבאופן לא מפתיע, יותר אנשים ככה, אנשים בחרו בעצם בין הדברים, והם הלכו ובחנו אנשים שהעידו על עצמם כאנשים שמצייתים לחוקים, האם באמת הם מצייתים לחוקים. ומה שהם מצאו לצערנו הרב זה בדיוק הפוך. אנשים שהעידו על עצמם כמצייתים לחוקים, ופחות בצד של החדשנות למרות העולם של שיווק אינטרנטי, הם אנשים שפוטרו יותר על רקע של התנהגויות בעייתיות בעבודה, משמע היו ישרים פחות. כלומר, יש לנו בעיה, וכדי לפתור את הבעיה הזאת יש כמה דברים שאפשר לעשות, אבל קודם כל אנחנו נבין מאיפה היא נובעת. כדי להבין, אנחנו ככה קצת ניכנס לכלכלה ונסתכל על הדברים. אז קודם כל, תהליך איתור, גיוס, מיון, הכשרה, חפיפה וכן הלאה של עובד חדש לארגון יכול לעלות בסביבות 15,000 שקלים. אנחנו מדברים על השקעה באיתור, מיון קורות חיים, רעיונות, איזשהו תהליך מיון פסיכוטכני ככה נדרש, מרכז הערכה, הכשרה של האדם, השכר שמשלמים לו, לאדם שמכשיר, חפיפה וכן הלאה. לא מעט כסף, ואנחנו מוסיפים ככה לזה שאם העובד הוא באמת היה עובד בעייתי, יש גם איזשהו נזק שהוא יצר לארגון. יש כל מיני דברים שאנחנו צריכים לתקן ועולים לנו כסף בעקבות ההתנהגויות הבעייתיות שלו. אז אנחנו מדברים באמת על לא מעט כסף שעובד כזה בעייתי שנמצא לאחר תחילת עבודתו בארגון שהוא לא עובד ישר או מתנהג בהתנהגויות בעייתיות בעבודה,
עולה לארגון לא מעט כסף. ולא צריך להיות כלכלן מומחה כדי להבין שהיה עדיף לי לאתר את זה מראש, לדעת את זה, ולא לקבל את אותו אדם לעבודה. אז זה ככה היבט אחד שהכלכלה חשובה לנו כשאנחנו מסתכלים על זה. ההיבט השני שהכלכלה חשובה לנו זה איזושהי משוואה בעצם שהיא נותנת לנו כדי לנסות להעריך מתי ואיך אנשים יתנקטו יותר בהתנהגויות צעידה בליובי. אז יש לנו פה שני מצבים, יש לנו ככה עובדת אחת שהיא עובדת הכספים בחברה, היא אחראית לוודא על ביצוע הזמנות, גביית הכספים, הוצאת חשבוניות, רישום בספרים, הפקדת הכספים, הכל מאלף ועד תף, היא לבד. לעומת זאת יש לנו ארגון אחר שבו יש צוות של אנשים שהתפקידים האלו מתחלקים ביניהם, מישהו אחד מטפל בהזמנות, אחר גובה את הכספים, שלישי רושם בספרים, אחר מפקיד בפועל את הכסף לחשבונות וכן הלאה. ואנחנו שואלים את עצמנו איפה יש סיכוי גדול יותר שתהיה התנהגות CWB שיהיו בעייתיות בהקשר הזה של ניהול כספים. אז מה אתם אומרים? בצוות אתה אומר דווקא, השערה מעניינת, עוד רגע נתייחס, ורובנו באופן אינטואיטיבי מניחים שהאישה הבודדת שהיא ורק היא יודעת מה קורה, הולכת להיות בסיכון גדול יותר לנקוט בהתנהגויות הבעייתיות. ובעצם זה המודל הכלכלי. המודל הכלכלי אומר לנו, כשיש רווח גדול, זאת אומרת, היכולת שלי להרוויח מזה, להכניס קצת כספים של הארגון לכיס שלי. עונש קטן, אולי הוא יהיה גדול אם אני אתפס במקרה הזה, אבל לפעמים עונשים שהם קטנים, סיכוי אפסי להתפס, ככל שהדברים האלו מתקיימים יותר, ככה אנחנו נראה יותר התנהגויות CWB. באופן דומה ככה, המודל הזה מניח שאנחנו מתייחסים לנהיגה, רובנו נוהגים קצת מעל המותר בכבישי הארץ, ואנחנו נוסעים בכביש החוף בלילה, לא בבוקר, כי בבוקר אם תעברו 20 כמש הרווחתם, אבל אנחנו נוסעים בכביש החוף בלילה, רובנו במהירות של 120 כמש, בניגוד לחוק. עכשיו, המודל הכלכלי מניח שמה שאנחנו אומרים לעצמנו זה איזשהו תהליך כזה. הסיכוי שאני אתקל בשוטר תנועה בכביש שבו אני נמצאת, בקטע הזה הספציפי, הוא סיכוי של 0.03%. אם אני אתקל בסותר תנועה, גם אז הסיכוי שאני אקבל עונש חמור בגלל זה הוא 0.5%. כי בערך 0.5% מהאנשים ששוטר תנועה עוצר אותם מקבלים עונש באמת חמור. ולפיכך, אם אני משקללת את האחוזים האלה, כדאי לי לנסוע במהירות של 120 כמש. אבל האמת היא שאנחנו לא באמת משקללים אחוזים. זה לא שאנחנו אומרים לעצמנו את כל המספרים האלה, מריצים סטטיסטיקות בראש, ובסופו של דבר מגיעים להחלטה הרציונלית הכלכלית שכדאי לנו לנסוע 120 בכביש החוף. התהליך שלנו הוא הרבה יותר אינטואיטיבי, וגם הוא נשען על דברים אחרים שככה אנחנו נראה עכשיו. אז באמת מצאנו שהדברים לא עובדים ככה, הם לא עובדים באופן כל כך כלכלי, ובסדרת מחקרים שעשה דן אריאלי ופרסם ככה בספר שלו באמת על באמת, הוא מראה בדיוק את הדברים האלה. הוא נתן לאנשים מטריצות חשבון לפתור, הם היו צריכים לראות איזה זוג מספרים מתוך המטריצה מצטרפים יחד לסכום של 10, לא מספרים קלים 2 ועוד 8, מספרים מסובכים כאלה 2.69 ועוד 7 נקודה כמה שזה לא יוצא. והוא בדק בעצם מה אנשים מדווחים, כמה הם הצליחו לפתור. אחרי המבחן, אנשים גרסו את הטופס שלהם, רק לא באמת גרסו, אבל המגרסה קצת הייתה מקולקלת, רק הצדדים נגרסו, אז הוא יכל לדעת בדיוק כמה הם פתרו, וכמה הם אמרו שהם פתרו, כי כל אחד דיווח. אז נגיד שפתרתי 8 מתוך ה-20 מטריצות, מה אני אגיד לאחרים? מה אתם אומרים? אני אגיד יותר, כמה יותר, הרבה יותר, מעט יותר, קצת יותר, אתה אומר. אוקיי, קצת יותר, גם מסכימים. אוקיי, אז רובנו באופן אינטואיטיבי יודעים את זה, אנחנו אומרים, טוב, הייתי אומרת קצת יותר, וזה דומה לקצת ככה לייפות דברים בקורות חיים שלי. זאת אומרת, אם הייתי אחראית על מתדלק אחד במשמרת הלילה, אז אני אגיד שהייתי מנהלת צוות עובדים בארגון שירותי. לא שיקרתי, רק קצת ככה איפיתי את הדברים. אז זה בדיוק ככה מה שאנחנו מוצאים, שהרוב מדווחים על 10 במקום 8, קצת משפרים את המציאות, אבל אנחנו מוצאים עוד דברים מאוד מעניינים. אחד זה שכשמציעים יותר כסף על כל תשובה שעניתי נכון, אנשים משקרים פחות, שזה לגמרי בניגוד להיגיון. זאת אומרת, אם מציעים לי יותר כסף, כדאי לי לשקר יותר, נכון, הרווח שלי יעלה. וכשהסיכוי להתאפס הפך להפסי, למשל הנסיינית הייתה עיוורת, אין מצב שהיא ראתה לפני שגרסתי כמה עניתי, עוד פחות שיקרו. אז אנחנו בעצם מוצאים שזה לא מודל כלכלי, אלא מודל התנהגותי, והשאלה היא בעצם מה ככה מפעיל אותו.
אז הרמאות שלנו רחוקה מהמקסימום גם כשאין עונש, הוא עונש חיצוני, הרמאות שלנו יורדת כשהרווח עולה, וכשהסיכוי להתאפס יורד, הרמאות שלנו לא עולה ולפעמים אפילו יורדת. אז מה כן מניע אותנו אם לא הרווח שאנחנו יכולים לקבל, או העונש שאנחנו נקבל אם נתאפס? אז בעצם המודל שאנחנו עובדים עליו הוא מודל הילד הטוב, הוא מודל הסדר החברתי. במודל הזה אומר בעצם על פי התיאוריה של קולברג להתפתחות מוסרית, שבערך 70% מהמבוגרים בחברה לא מונעים מפרס ומעונש, ממה נקבל או איזה, מה נרוויח או מה, איזה, איך נענש, אלא בעצם מהיכולת שלנו לשמור על דימוי הילד הטוב. מהיכולת שלנו לנסוע 120 קמ"ש בכביש החוף, למרות שמותר רק 100, אבל להגיד לעצמנו שאנחנו אנשים שומרי חוק. וככל שאנחנו מסוגלים לקיים את הדבר הזה, ככה אנחנו יותר ניתה להתנהגויות בעייתיות. אז אני מדווחת 10 במקום 8, כי בסך הכל הייתי מצוננת וטיפה עבדתי יותר לאט מהרגיל, אבל באמת אני מסוגלת, ובסך הכל הרווחתי 2 שקלים יותר, אני אפילו לא יכולה לקנות עם זה קרטיב. אבל אם הייתי מרוויחה 20 שקלים יותר, זה כבר כמעט שעת עבודה של סטודנט, זה כבר באמת לא יפה שלקחתי את כל הכסף הזה. ובאופן דומה אנחנו מוצאים את זה בעולם העבודה, זאת אומרת, אם אני גולשת בפייסבוק שעה במצטבר בעבודה, זה בסך הכל כמו הפסקת קפה או הפסקת סיגריות, ואני לא עושה אף אחד מהדברים האלה, אז מותר לי לעשות משהו אחר. ומה אם לדווח שיצאתי ב5 כשבעצם יצאתי ב6? אולי אם כל הדרך הייתי תרודה במחשבות על העבודה ובטלפונים, אז זה בסדר, כי באמת עבדתי, לא גנבתי מאף אחד כסף, אבל לקחת 50 שקלים מקופת המשרד, כבר יהיה לי קשה להגיד לעצמי שאני בסדר כשאני עושה משהו כזה. ויש עוד הרבה דברים כאלה בעולם העבודה. למשל, המוסכניק שלי לקח ממני 500 שקלים על החלפת מגבים. ולא סתם, זאת אומרת, יש הרבה כאלה שעושים ויוצאים פחות צדיקים, כי האינטרס שלהם הם לא עולה בקנה אחד עם האינטרס שלי, ויש כאלה מצבים ככה גם בעולם העבודה, לא מעט שהאינטרס של הלקוח ונותן השירות הם לא זהים. הנורמות במקום העבודה כמובן משהו שמשפיע. גם אם אנחנו לובשים אפילו מותגים מזויפים, סתם כזה תיק גוצ'י שקנינו בשוק הקרמל, אנחנו נוטים יותר להתנהגויות בעייתיות בעבודה, כי אנחנו כבר באיזשהו מוד של רמאות. אם אנחנו מרמים לא למען עצמנו, זאת אומרת, אנחנו לא מרוויחים מזה שום דבר, כמו רובין הוד כזה, אז אנחנו גם נוטים לרמות יותר, אנשים נדיבים, יכולים יותר ליפול למלכודות האלו. אנשים יצירתיים שיש להם סיפורים טובים שהם ככה כותבים לעצמם ומצליחים לשמור על דימוי הילד הטוב גם למרות העובדה שהם שיקרו, גם משקרים יותר. ואנשים שהם עייפים או מותשים, פשוט נגמר להם הכוח להתמודד ולדחות את הפיתויים לכל ההתנהגויות הבעייתיות, בין אם זה עייפות פיזית ובין אם זה עייפות פסיכולוגית. נדלג ככה לדבר הזה. והדבר היפה באמת זה שאנחנו באמת באמת מאמינים שהיינו בסדר, זאת אומרת, גם אם התשובות הופיעו במהופך בתחתית העמוד וקראנו אותם, אנחנו באמת מאמינים שידענו את זה לבד. אז איך אנחנו מתמודדים? הדבר הראשון זה להיות מודעים לכל התופעות האלו, להיות מודעים לכל מה שככה תיארתי שקורה, להיות מודעים להשלכות, לאנשים, לכסף, ללקוח, למה באמת קורה בעקבות ההתנהגות הזאת, למה זה מחובר, זה לא סתם משהו באוויר. להקטין פיתויים לאנשים יצירתיים, לאנשים נדיבים, לאנשים עייפים, הם חשופים יותר לזה. ולהשתמש בהבטחות ותזכורות, אני רוצה ככה להיכנס לתוך זה, יש עוד כמה דברים, אתם מוזמנים לקרוא אחר כך, להיכנס לתוך זה, כי זה באמת משהו שאנחנו ככה יישמנו בעולם של לוגיפס. אז כשאנחנו מצאנו שכשאנחנו נותנים לאנשים הבטחות, ומבקשים מהם בעצם להבטיח לפני המבחן, שהם יהיו ילדים טובים והתנהגו על פי הנחיות של המבחן, האבחון הפסיכוטכני, אז זה שומר אותם ילדים טובים יותר, הם נוטים יותר להתנהג על פי הדרישות שצריך. מצאנו אבל גם שכשאנחנו שואלים אחרי האבחון, האם אנשים באמת היו ילדים טובים, אנחנו מוצאים שכולם היו ילדים טובים. וישבנו וחשבנו, אמרנו, כי אנחנו יודעים שלא כולם היו ילדים טובים, יש לנו עוד פטנטים בתוך מערכת לוגיפס שמאפשרים לנו לאתר רמאים. וניסינו לחשוב איך זה יכול להיות שכולם היו ילדים טובים, כולם מרגישים שהם ילדים טובים, מדווחים שהם ילדים טובים, והבנו שהפתרון הוא לא לשאול שאלה כללית, אלא לשאול שאלות שהן שאלות ספציפיות. והדבר הזה בעצם לא מאפשר לנו, לנבחנים, לברוח מהמצבים שבהם היינו לא ילדים טובים. זאת אומרת, שאנחנו שואלים, האם עמדת
בהנחיות הבחינה? כן, בוודאי, עמדתי בהנחיות הבחינה. כשאנחנו מתחילים להתכנס לשאלות ספציפיות, אז אנשים מכירים באמת, מודים באמת, ואנחנו ככה מצליחים לראות כל מיני מצבים שבהם יש חריגות מהיושרה, ולאתר אנשים שכנראה לא הייתם רוצים כל כך להכניס לתוך הארגונים. אתם מוזמנים ככה להיכנס גם לאתר שלנו ולשמוע עוד דברים, לקרוא עוד דברים על הנושא. תודה רבה על ההקשבה ושיהיה המשך יום טוב.